הממשלה החליטה לכלול ברשימת האתרי המורשת הלאומיים כפר יהודי מימי בית שני, השוכן בפאתי מודיעין. לפי התוכנית, המתחם יעבור עכשיו שיפוץ ויוקם בו מרכז מבקרים. אבי סופר מוסיף פרטים. העיר מודיעין היא אחת הערים החדשות בישראל. אבל בין מרכזי הקניות והבנייה החדשה והמסחרית מתחבא גם האתר ההיסטורי הזה. השם שלו ערבי לחלוטין, ומלומדן. אבל החקירה הארכיאולוגית לעומת זאת לא משאירה מקום לספק באשר לבעלי הבית המקוריים. כחלק מהיישוב היהודי שהיה שם התגלה בית כנסת שהוא אחד מבתי הכנסת המוקדמים ביותר בארץ ישראל או בעולם בכלל. בית כנסת שהשלב הראשון שבו הוא מהמאה הראשונה לפני הספירה. המקום מגודר ושטחו לא גדול, אבל ממש כאן בתקופת בית שני היו חיים שוקקים. בית הכנסת והחצר שתוחמת אותו, המקווה, שזה דרך אגב אחד הסממנים של היישוב היהודי, ושזה היה בית כנסת, המקווה שצמוד לבית הכנסת, וזה חלק קטן מהיישוב כולו שהתקיים שם, שרובו לא נחפר. בשנים הקרובות המתחם צפוי לעבור מתיחת פנים. בהשקעה של קצת יותר משני מיליון שקלים, אמור להיות כאן מרכז מבקרים ומסלול הליכה, שהסבירו לכולם היטב מה היה כאן פעם. ומלומדן הוא רק ההתחלה. הממשלה פרסמה היום 16 אתרים ברחבי הארץ שיכנסו להליך מהיר ויקר של שיפוץ. חלק גדול מהאתרים שאנחנו, מנהל שימור ברשות העתיקות, הגשנו לתוכנית הזאת ומפתחים, כחלק מהתוכנית הזאת הם אתרים רב תרבותיים, זה לא אתרים שיש בהם, שמציגים שכבה תרבותית או היסטורית אחת. אנחנו בהחלט, כמעט אין אתר בארץ שהוא חד תרבותי. בעתיד אמורים להיכנס גם אתרים תל אביבים לרשימה, בהם היכל העצמאות ברוטשילד ומתחם שערי תורה שבנווה צדק. תקציבים למיזם יש, גם רעיונות טובים. המבחן כרגיל יהיה בביצוע. בעניין הזה שוחחנו מוקדם יותר עם מזכיר הממשלה, עורך הדין צבי האוזר. שלום לך. שלום, ערב טוב גם לך. הממשלה ישרה היום שורה של אתרי מורשת חדשים. מה ההגדרה של אתר כזה? תראי, הממשלה החליטה לפני כשנתיים על פרויקט לאומי של שיקום והעצמה של אתרי מורשת. מדובר על אתרים מורשת מוחשית, זאת אומרת אתרים פיזיים, אתרים ארכיאולוגיים, אתרים היסטוריים, מוזיאונים וכולי, וגם מורשת, מה שאנחנו מכונים בלתי מוחשית, ארכיונים, דיגיטציה של תמונות, של סרטים, של תרבות וכדומה. האתרים האלה נבחנים על ידי ועדת היגוי מקצועית, מאושרים על ידי הממשלה או ועדת שרים מיוחדת בראשות ראש הממשלה, ואכן היום אושרה עוד קבוצה של אתרים, כ-13 פרויקטים, 9 מהם מעולם המוחשי, ו-4 מעולם, מה שאנחנו מכנים, הבלתי מוחשי, ארכיונים וכדומה. ספר לנו על כמה מהבולטים שבאתרים שאושרו היום. אני חושב שכל האתרים הם חשובים, מעניינים. אתרים הבולטים, שוב, שציבור מכיר אותם יותר, אנחנו מחדשים את תחנת הרוח בימין משה בירושלים, תחנת הקמח המפורסמת של מונטיפיורי. התחנה הזאת הוקמה ב-1857, פעלה בעצם כתחנת קמח, תחנת רוח אך ורק כ-20 שנה, למעלה מ-130 שנה, הכנפיים מושבתות. אנחנו מתקינים מנגנון חדש, כנפיים חדשות, ועם באמת מהמומחים שמצאים בהולנד, והתחנה הזאת לתפארת ירושלים תפעל בחודשים הקרובים, יוכלו לבוא, זה יהיה מואר, אטרקציה, אייקון עירוני מקסים וחשוב. דרך הסיפור הזה של התחנה אפשר ללמוד את כל הסיפור של היציאה מהחומות, השכונות החדשות, הסיפור המדהים של השר משה מונטיפיורי. אנחנו עושים למשל אתר שנקרא אומלומדן במודיעין, עיר חדשה יחסית, מעניקים לה עכשיו את המבט למטה לשורשים, אתר ארכיאולוגי חשוב, כפר יהודי ששכן ממש באזורים איפה שהיום מודיעין, בסמוך לבנייה החדשה, למבנים, אתר ארכיאולוגי שאני מניח שהקהילה במודיעין, ראות מכבים, כל האזור הזה יאמצו אותו בחום, יבואו מכל הארץ לבוא ולראות, בית כנסת נדיר ביותר, חשוב ביותר, אתר ארכיאולוגי בסמוך לאותו עיר. וכך יש לנו, כמו שאמרתי, 13 פרויקטים רק להיום, עד היום אישרנו כ-65 פרויקטים, אם יש זמן אני אשמח לבוא אליכם לפרט אחד לאחד.
נשמח בהזדמנות, אבל כמו שראינו בכתבה, אני רוצה לשאול אותך בנימה אישית את הנושא. עוסק בנושא הזה הרבה מחוץ לתפקידך כמזכיר הממשלה. הנושא הזה קרוב ללבך? אכן, הנושא קרוב לליבי, אני מודה ומתוודה, אני לא ככה מגלה את זה, אני אפילו יצא לי ללמוד שימור, והרבה מאוד שנים אני קרוב לנושא השימור, אבל זה לא רק הנושא שלי, אני יכול להגיד לך שראש הממשלה אישית, הנושא הזה קרוב לליבו, מעניין אותו עד מאוד, והממשלה הזאת לקחה את הנושא הזה של תשתיות מורשת לאומית, ושמה אותו במקום הראוי לו, במרכז סדר העדיפויות. אלה נושאים ודברים ומקומות שמזה עשרות שנים נזנחו. כולם אומרים, זה חשוב, זה טוב ויפה, אבל אף ממשלה לפני כן לא עשתה מעשה, הסתכלה על הנושא בראייה כוללת ואמרה, בוא ניקח את הדברים האלה, וכמדינה מתוקנת, כמדינה שנותנת כבוד לתרבות שלה ולערכים שלה ולמורשת שלה, ניתן את האמצעים ותשומת הלב הניהולית והממשלתית הנכונה, וזה מה שנעשה עכשיו. מזכיר הממשלה, עורך הדין צבי האוזר, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך.